תודה רבה למעיין. השילוב של תל חי והגנה בירושלים הוא לא כל כך פשוט. קודם כל יש קשר של זמן. תל חי זה מרס 1920, ההגנה בירושלים אפריל 1920. ויש שוני בין ההתרחשויות שהיו פה ושם. אני אזכור לפניכם מנקודת הראות של ז'בוטינסקי את הדברים הללו, כי זה הנושא שהתבקשתי לדבר עליו. אבל קודם צריך רקע כללי למה שהיה בתל חי. בסתיו 1919 פינו הבריטים את האזור שמצפון לאגם החולה, פעם היה שם אגם. בהתאם להסכם שנערך בשנת 1916 בין שני דיפלומטים, אחד אנגלי ואחד צרפתי, סייס פיקו, מיסטר סייס ומיסיה פיקו, בדבר חלוקת נחלותיה של האימפריה העות'מאנית המובסת והולכת. החלק ש מצפון לקו שבין אגם החולה אל הים התיכון, לכיוון ראש הנקרה, ככה באיזה מין קו הנחסוני, סורטט במפות שעליהם חתמו שני הדיפלומטים, ובאמת כל החלק הזה שמצפון לקו הזה היה אמור להיות חלק מן המנדט הצרפתי על סוריה ולבנון, סליחה. אל תדאגו מהשיעול הזה, זה לא קשור בהתרחשויות האחרונות, אלא בהתרחשות שהייתה לפני 80 שנה, כשאני נולדתי. זה בא עם הגיל. והבעיה באצבע הגליל, היו לנו שם ארבעה יישובים יהודיים, יישובים עבריים, מטולה, חמרה, כפר גלעדי ותל חי. הבעיה הייתה שהצרפתים שעמדו לקבל את השלטון במקום הזה לא הכניסו לשם צבא. השלטון שלהם היה תיאורטי, אפילו לא וירטואלי. תיאורטי. מה קורה במצבים כאלה? הרי אין וקום. השטח מתמלא בכנופיות חמושות שמתקוטטות גם בינן לבין עצמן, וגם עם המתיישבים היהודים, ובעצם קשורות בשאלה אם האמיר שהכריז על עצמו מלך פייסל, שעמד להיות השליט של סוריה, ישלוט גם על זה וגם שם וגם פה, ובסוף אתם יודעים שהצרפתים גירשו אותו מדמשק, וכתוצאה מכך הבריטים נאלצו להקים את ממלכת ירדן. אבל זה סיפור אחר ולא נחרוג מהעניין שלנו. מכל מקום, המתיישבים היהודיים באזור שהיום אנחנו קוראים לו אצבע הגליל, היו נתונים להתנכלויות ולהתקפות חוזרות ונשנות. כתוצאה מכך, באופן טבעי, הגיעו כל מיני מתנדבים מאזורים שונים בארץ כדי לסייע להם. אחד מהם היה יוסף טרומפלדור, שבדרך הטבע קיבל על עצמו גם את ההגנה, ריכוז ההגנה העצמית של המתיישבים. היה אדם אחר ששמו אהרון שר, שנרצח בשדות תל חי. הוא היה מתנדב, איש תנועת העבודה. לזכרו נערכה עצרת ביפו. יפו תל אביב, ושם נישאו נאומים מתלהמים והתקבלה החלטה בדבר תגבור המתיישבים באצבע הגליל ושליחת מתנדבים כדי לעזור להם. שום דבר לא יצא, שום דבר מעשי לא יצא בעקבות ההצהרה הזאת, אבל התפתח ויכוח. ז'בוטינסקי, שכפי ששמעתם מגדעון קודם, כבר לא היה חייל בצבא הבריטי,
באותו הזמן, הוא דח מהצבא, אבל הוא היה פעיל בגוף שנקרא ועד הצירים. זה הגוף שהיה לפני הוועד הלאומי ולפני הסוכנות, הגוף הייצוגי של היהודים בארץ ישראל, שהיה אמור להיות נציג מול השלטונות הבריטים בדבר הקמת הבית הלאומי. דעתו של ז'בוטינסקי הייתה שלא צריך לשלוח כל מיני מתנדבים לתל חי ולכפר גלעדי ולחמרה, כבר אי אפשר היה כי הפורעים שרפו אותה. משום שאין כוח אדם מיומן שיוכל לעמוד בפני התקפות של פורעים, ואין אפשרות להעביר דרך כל השטח שבין מרכז הארץ לגליל העליון את הציוד והאספקה הדרושים. וגם אם תנסו להעביר ציוד והאספקה, הרי אין נשק. איך הם יעמדו מול התקפות כשאין להם נשק? הייתה ישיבה מעניינת של הגוף שנקרא הוועד הזמני ליהודי ארץ ישראל ב-25 בפברואר, זאת אומרת פחות משבוע לפני מאורעות תל חי, 6 ימים לפני מאורעות תל חי. ז'בוטינסקי פנה בישיבה הזאת בלהט, הוא היה בעל כושר נאום בלתי רגיל, אל נציגי ארגוני הפועלים, תנועת העבודה, שהשתתפו בישיבה הזאת, וקרא להם להפעיל את השפעתם כדי לפנות את המתיישבים מהמקומות הללו. והסביר להם, אם אנחנו לא נצא משם, יתקפו אותם, יארגו, ואז תפנו. וכך בדיוק היה. אחרי שתל חי נפלה, וטרומפלדור נהרג, ועוד 5 לוחמים שהיו איתו נהרגו. השניים הנוספים היו אושר, ועוד מישהו שכחתי כרגע. שפושניק, שפושניק. שעל שמם קריית שמונה. אחרי זה, אנשי תל חי הלכו לכפר גלעדי, וכעבור זמן קצר, אנשי כפר גלעדי, כולל שרידי תל חי שהיו איתם, ירדו לאיילת השחר. גם אנשי מטולה יצאו ממטולה. מחמרה, כפי שאמרתי לכם, כבר לא נשאר דבר. בעצם התחזית של ז'בוטינסקי התגשמה שם. אבל, במהלך הוויכוחים האלה, וז'בוטינסקי גם כתב בימים הללו כמה מאמרים בעיתון הארץ, שהיה אז עיתון הבית שלו, יצא לאור בירושלים והיה עיתון ציוני פר אקסלנס. במאמרים האלה הוא הסביר בנימוקים רציונליים שאחת מן השתיים, או שיש לנו אמצעים ויכולת להגן על היישובים ועל המתיישבים, או שאין לנו. אם יש לנו, חייבים להעביר מיד את הכוחות ואת הנשק ואת האספקה, ואם אין לנו, אז מוטב שהם יצאו עכשיו וישארו בחיים. ברל כצנלסון היה הדובר הראשי בשם תנועת העבודה, ואליו הצטרף גם דוד בן גוריון. דעתם הייתה שאסור בשום פנים ואופן לוותר מראש על איזשהו יישוב. ובן גוריון אמר, אם אנחנו נברח מפני שודדים, אז נפנה לא רק את הגליל העליון, אלא את כל היישובים בארץ ישראל. וכך בעצם עמדו זו מול זו שתי תפיסות. התפיסה של ז'בוטינסקי, שהייתה מעוגנת בחשיבה, לא הייתי קורא לה אסטרטגית, יותר טקטית, ולוגיסטית, רציונלית, שאומרת או שיש לנו אמצעים ואז נארגן הגנה, או שאין לנו אמצעים ואז צריך להסיק את המסקנה הצבאית המתבקשת. הרי צבאות עושים דברים כאלה, זאת נסיגה טקטית.
מול התפיסה הזאת, עמדה התפיסה של תנועת העבודה, שאמרה בשום פנים ואופן, יהיה אשר יהיה, לא מוותרים על שום יישוב. ואם אתם חושבים לרגע, מה היה פה בעצם בוויכוח הזה? היו מאחורי הוויכוח הזה שתי תפיסות אידיאולוגיות, לא רק דקטיות. ז'בוטינסקי החשיב מאוד מאוד את ההתיישבות בארץ ישראל. בכל מקום בארץ ישראל. משני עברי הירדן. אבל זה היה בעיניו אמצעי להשגת מטרה אחרת. הקמת מדינה. ההתיישבות תסייע למנף את הלחץ של הציונים על בריטניה, להגשים את הבית הלאומי לפי עקרונות בלפור, שמשמעותם בעצם שבסופו של דבר תקום כאן מדינה יהודית. תנועת העבודה ראתה בהתיישבות לא אמצעי, אלא מטרה. היה שלב שבתוך תנועת העבודה היה זרם שאמר שבכלל לא צריך מדינה, ואחר כך אמרו שאולי צריך מדינה דו-לאומית, זה השומר הצעיר. היה טבנקין שאמר, אנחנו צריכים מדינה כדי שתהיה התיישבות. כלומר, תמונת ראי למה שהציג ז'בוטינסקי. בן גוריון עמד פחות או יותר באמצע. באותו שלב הוא לא רצה להגיד שהמטרה היא מדינה, ועל זה היו כל מיני ויכוחים בתנועה הציונית, בין תנועת העבודה לרוויזיוניסטים. אבל זה בצד. העמדה של בן גוריון הייתה, צריך את ההתיישבות כדי לחזק את אחיזתנו, וזאת באמת גם מטרה ראויה בפני עצמה, וצריך מדינה, וזה יעזור לנו להקים מדינה. כלומר, זה מין עמדת ביניים כזאת. אבל זה דבר שאופייני לתנועת העבודה. לא מוותרים על שום יישוב. ואופייני לרוויזיוניסטים, מז'בוטינסקי עד בגין, שהיישובים הם אמצעי למטרות אחרות. ולכן היה בגין יכול, כשהיה ראש ממשלה, לוותר על ההתיישבות הישראלית בסיני, כדי להשיג את חוזה השלום עם מצרים. יש אומרים שעשה מעשה נבון, ואולי אפילו יותר מאשר נבון, ויש אומרים שעשה שגיאה. תלוי בנקודת המבט. נקודת המבט שהחל בה ז'בוטינסקי ובגין המשיך בה הייתה שבתנאים מסוימים אפשר לוותר על יישובים כדי להשיג מטרות אחרות. עכשיו, מאחורי כל זה, במהלך הוויכוחים, הוסיף ז'בוטינסקי עוד נימוק שהוא כבר אסטרטגי, לא אידיאולוגי ולא טקטי, הוא אסטרטגי. וכך אמר, באותה ישיבה של 25 בפברואר, מה לעשות? אני אגיד, יש אצלנו מוסד אחד מדיני, וזהו הגדוד. הוא בטל, אבל צריך לבנות גדוד שני, שלישי וכולי, ואין דרך אחרת. וגם פה מתחילים לראות את ניצני ההבדל המכריע שהיה בין תפיסת ז'בוטינסקי לתפיסת בן גוריון בנושא ההגנה. ז'בוטינסקי מדבר על חידוש הגדוד העברי ועושה ככל יכולתו. אגב, בעזרת מי אתם יודעים? מי מבין המנהיגים הציוניים עזר לו בעניין הזה של חידוש הגדוד העברי? חיים ויצמן. שניהם היו בעלי אוריינטציה בריטית. שניהם האמינו שרק בעזרת בריטניה והמנדט שהיא תקבל מחבר הלאומים נוכל להקים בית לאומי ואחר כך מדינה. ושניהם היו בדעה שצריך גדוד עברי במסגרת הצבא הבריטי. גם בזמן המלחמה, מלחמת העולם הראשונה, ויצמן תמך בגישתו של ז'בוטינסקי ועזר לו, ואז הם נעשו ידידי נפש,
ואפילו גרו באותה דירה בלונדון, תקופה מסוימת. וגם בשלב הזה של 1920-1921, שניהם בדעה שכוח המגן צריך להיות כוח צבאי של ממש. וכוח צבאי של ממש, אנחנו לא יכולים להקים לבד. אנחנו צריכים את המסגרת, ואת הפיקוד, ואת הלוגיסטיקה, ואת החימוש, ואת הציוד, ואת האימון. זה בעצם גרעין הדוקטרינה שפיתח ז'בוטינסקי כשלוש שנים אחרי קרב תל חי, הדוקטרינה שנקראת קיר הברזל. מה אומרת הדוקטרינה הזאת? הערבים מתנגדים לנוכחות שלנו בארץ, לעלייה ולהתיישבות. אין בזה פלא. ילידים בכל ארצות ההגירה בעולם מתנגדים לנוכחותם של המאגרים ולהתיישבותם. כך היה בארצות הברית, כך היה בקנדה, כך היה באוסטרליה, בדרום אפריקה, בכל מקום שבאו מהגרים מאירופה ונתקלו בתושבים מקומיים שהיו שם, המקומיים הללו התנגדו לבואם של המאגרים. והתנגדו בכוח, למרות שבמקומות רבים, כמו שהיה בקנדה או בארצות הברית, לפני המלחמות עם האינדיאנים, אף אחד לא רצה לנשל אותם בהתחלה. ושטח היה שם, גם היום יש 350 מיליון איש בארצות הברית, ועדיין יש שם שטחים ריקים רבים מאוד מאוד. כשבאחד הימים יחדשו את הטיסות, אני מציע לכל מי שעוד לא ביקר שם, שיבקר ויראה במו עיניו ובמו עיניה. אז מה נעשה, אומר ז'בוטינסקי, אם מתנגדים לנו? אנחנו נרים ידיים? לא. אנחנו נמשיך את העלייה ונמשיך את ההתיישבות. בחסותו של כוח מגן מיומן ומאומן וגלוי. לא חשאי. בתנועת העבודה חשבו אחרת. אמרו, לא צריך כוח מהסוג הזה. בן גוריון אמר, מה שווה כוח של גדוד עברי אם הוא כפוף לפקודתו של גנרל אנגלי? כשגם ז'בוטינסקי וגם בן גוריון רואים לנגד עיניהם את דמותו של גנרל אלנבי, שאני לא יודע אם הוא היה אנטישמי, אבל הוא היה מוקף באנטישמי. וכך התחיל בעצם הוויכוח שנגמר רק בשלהי מלחמת העצמאות שלנו, בסביבות 1950. בין היישוב היהודי ומדינת ישראל הצעירה לבין בריטניה. רק בסביבות 1950, שהייתה נורמליזציה של היחסים בינינו לבין בריטניה, הדברים האלה שכחו, ולא ניכנס לכל נושא מלחמת המחתרות, תנועת המרי וכל הגילויים האלה שהם חורגים לחלוטין ממסגרת ההרצאה שלנו. מכל מקום, ז'בוטינסקי כותב לויצמן, שעמד בראש ועד הצירים, ב-12 במרס 1920, זאת אומרת, פחות משבועיים אחרי קרב תל חי. הייתה הפגנה ערבית, ומפקדת אלנבי התייחסה אליה באהדה. ואז ז'בוטינסקי כותב, החוגים האנטי-ציוניים במפקדתו של אלנבי יוצרים את הרושם שכל קשייה של אנגליה בארץ ישראל נובעים מן הציונות. כדי לשכנע את דעת הקהל הבריטית, הם זקוקים למהומות בארץ ישראל
שבהן יהרגו כמה חיילים אנגלים, ואז יוכלו לטעון שהכל בגלל הציונים הארורים. תכסיסיו של אלנבי ופמלייתו מכוונים להוכיח כי למען ההבלים שלנו חייבים לשלם בדמם דווקא בחוריהם. לכן הם מתנגדים לגדוד העברי, שאם הוא יגן על היישוב כשיפרצו מאומות, לא יוכלו לטעון שבגלל הציונים נשפך לשווא דם אנגלי. וויצמן היה תמים דעים איתו שזה המצב, ואנחנו לומדים את זה ממכתב שכתב ויצמן לאשתו, לאשתו של ויצמן, לברה. המכתב של ז'בוטינסקי לוויצמן מ-12 במרס, של ויצמן לברה ב-29 במרס, הוא מראה שהוא תמים דעים עם ז'בוטינסקי, שהאנגלים בירושלים אפילו מסיתים את הערבים. הייתה תחושה בקרב כל מי שנטל חלק בהנהגת היישוב המתהווה, שצפויות מאומות וצפויות התנפלויות של ערבים, וסימנו את ירושלים. אחד מאלה שחש את הפרובלמטיקה הזאת היטב היה פנחס רוטנברג, שאתם ודאי מכירים את שמו, האיש שהקים את חברת החשמל, לימים היה יושב ראש הוועד הלאומי, בתקופה קצרה לפני כן הוא היה ברוסיה בזמן המהפכה, היה שר בממשלה של קרנסקי. כשבאו הבולשוויקים הוא הצליח להימלט וחזר לארץ. 1920 הוא בארץ והוא פעיל בנושאי הביטחון, והוא יזם דיון של כמה אישים בדבר הצורך להקים בירושלים ארגון הגנה, להעמיד בראשו את ז'בוטינסקי, שהיה היחיד מכל המועמדים האפשריים, שהייתה לו גם דרגת קצונה בצבא הבריטי, ובזמן הקרבות שבהם השתתף הגדוד העברי במעברות הירדן, הוא ניהל את הקרב באחת המעברות הללו בתפקיד של סמך במפי. זה היה הקצין הבכיר. האחרים לא היו. מכל מקום, רוטנברג, כמו ז'בוטינסקי, היה בדעה שצריך לפעול בגלוי ולא בחשאי. ואחרי זמן מה, לבקש מהשלטונות הכרה, לא סתם לבקש, לדרוש מהשלטונות הכרה, וגם נשק. תחת לחצם של ויצמן, אוסישקין ורוטנברג, נאות ז'בוטינסקי לקבל עליו את התפקיד. והוא פעל בגלוי מתוך משרדי ועד הצירים ברחוב יפו בירושלים. היו לו שם שני חדרים, והוא גייס כ-600 מתנדבים לארגון ההגנה בירושלים. היו להם שני רובים, 600 מתנדבים, אבל שני רובים, שני כידונים ושישה אקדחים, אשר שניים מהם היו בלי תחמושת. הנשק העיקרי היה מקלות. האימונים נערכו בגלוי, בדרך כלל בחצר בית הספר למל, ברחוב ישעיהו פינה דוד ילין בירושלים, מי שמכיר את העיר. מצפון לרחוב הנביאים. ב-27 במרס יצאו משם כל המתנדבים במצעד ברחובות העיר אל הר הצופים, ושם ביצעו תמרונים. על יבש כמובן, כי לא היה נשק. קצינים בריטיים צפו בהם במשקפות. ז'בוטינסקי הכין בכתב את תוכנית המגננה לכשיפרצו המאורעות. הוא חילק את העיר לחמישה אזורים, ארבעה בעיר החדשה ואחד בעיר העתיקה. אולם כאשר באו נציגי ההגנה לבחור את האתרים לעמדות מגן בעיר העתיקה, לא הניחו להם תושבי היהודים להיכנס לרובע, לבתיהם ולחצרותיהם, בטענה שיחסים עם הערבים טובים מאוד,
והערבים אינם אויבים ליהודים, אלא לציונים. יישוב הישן עם התפיסה המוטעת שלו. ז'בוטינסקי כמובן לא קיבל את הטענה הזאת ואמר שבפרוץ מאומות, לפני הספסוף אל נקודות התורפה שאינן מוגנות, ולא יעסוק בבירורים רעיוניים בדבר עמדותיהם כלפי הציונות. הם לא שמעו ושילמו ביוקר. ז'בוטינסקי קבע עמדות מגן מחוץ לשער יפו ולשער שכם, ויחד עם רוטנברג הלכו שניהם אל מושל ירושלים, רונלד סטורס, וביקשו הכרה חוקית בארגון ההגנה והשאלת 30 רובים. הם נענו בשלילה. סטורס הבטיח שיהיו חיילים בעיר החדשה ובעיר העתיקה, ושאפילו חלון אחד לא ינופץ. אתם יודעים שזה לא יתנהל בצורה כזאת. היה חג מוסלמי שנקרא נבי מוסא, שחל ב-1920 בד בבד עם חג הפסח ועם הפסחה הנוצרית. לא תמיד החגים חלים באותם הימים. הייתה הנחה שאמין אל-חוסייני, המוכר לנו מההמשך, ינצל את החג להתנפלות על היהודים. וכך הוא עשה, כדרכו מאז ועד סופו. הוא ניסה להציג את הסכסוך המתפתח בין היישוב הערבי ליישוב היהודי כעניין דתי. והמציא את הסיסמה שאל-אקצא בסכנה. כדי לשלהב, להעליב את הרוחות. סליחה? זה עובד עד היום. וזה ימשיך לעבוד. אני מקווה שבדור הנכדים שלי זה כבר לא יעבוד. אבל זאת רק תקווה. לא הנחה מבוססת. קיצורו של דבר, בהתחלה הערבים ערכו תהלוכות, והקצינים האנגלים קידמו אותם בברכה. הם אפילו באו לאיזו תפילה. והניחו שהכל יעבור בשלום. אבל הערבים פרשו את זה אחרת. ברגע שהם ראו שהקצינים הבכירים הבריטים נמצאים יחד איתם בתהלוכות שלהם, אז הם אמרו, הדאו למענה, הממשלה איתנו, את בחל יהוד. והייתה התקפה על עוברי אורח יהודים. בעיר העתיקה לא הייתה הגנה, כי היהודים לא נתנו לה להיכנס, ועשו שם פוגרום. בעיר החדשה הייתה התקפה על יד שער יפו, הייתה שם עמדת מגן. וחיילים חמושים במקלעים חסמו את המעבר משער יפו לתוך העיר העתיקה, וכך לא יכלו אנשי ההגנה לתת סיוע לתושבי הרובע גם בניגוד לרצונם. אחרי יום או יומיים הוציאו פקודת מאסר נגד ז'בוטינסקי. במשרדי ועד הצירים, אבל התירו לו ללכת הביתה. הבריטים הייתה בהם איזה מין ג'נטלמניות. התירו לו ללכת הביתה ולהתייצב במשטרה בשעה 14:00, ובבית העביר ז'בוטינסקי את הפיקוד לרוטנברג, ואת שלישו ירמיה וולפרין העמיד תחת פיקודו של רוטנברג. חברי ההגנה העצורים נשפטו בשבת, 10 באפריל, בבית דין צבאי, ונדונו ל3 שנות מאסר.
ז'בוטינסקי העיד במשפט וקיבל על עצמו אחריות מלאה לכל מה שהתרחש. המשפט שלו היה ביום שני, 12 באפריל, והוא נדון ל-15 שנות מאסר עם עבודת פרך, שאחריהן יגורש מהארץ. אי אפשר שלא לקשר את זה עם המכתב המחוצף ששלח הלוטננט לגנרל הפלד מרשל, הוא כבר היה פלד מרשל, לורד אלנבי. בית הדין לא קיבל את טענתו שמעשי ההגנה הם בגדר הגנה עצמית, ולכן הטיל עליו את העונש הכבד הזה. הוא אמר, זה יימשך אולי 15 שבועות. זאת הייתה הערכה מציאותית ביותר. כעבור 15 שבועות הגיע הנציב העליון הרברט סמואל, וכמחווה ראשונה הוא נתן חנינה לכולם. לכולם. לפורעים הערבים ולמגינים היהודים, ואת כולם הוא שם על משטח אחד. ז'בוטינסקי לא רצה לקבל את החנינה הזאת, אבל עשו הצבעה בקרב אסירי אקו, חברי ההגנה, והם כולם היו בדעה שצריך לקבל את זה, אז הוא נכנע וקיבל, אבל המשיך במאבק עד שהעונשים בוטלו לחלוטין. רק סעיף אחד נשאר בתוקף, וזה שהוא החזיק אקדח בלי רישיון. את זה הוא גם לא היה יכול להכחיש. באותו שלב הוא עוד לא גורש מהארץ. הוא שב לירושלים. נערכה לכבודו קבלת פנים בחצר בית הספר לבל שבו נערכו האימונים של אנשי ההגנה. והוא נאם נאום יפה, שלום ירושלים, הוא אמר, באנו לשלום ולעבודה. אבל שהותו בירושלים לא הייתה ממושכת. בספטמבר עקר עם משפחתו ללונדון לרגל לתפקיד שהיה לו בהנהלת התנועה הציונית באותו הזמן, ואחר כך הם עברו לפריז, הוא הגיע לארץ כמה וכמה פעמים, עד שב-1929 הבריטים סרבו לאפשר לו כניסה לארץ, ולמעשה מאז ועד מותו הוא לא הורשע לחזור לארץ ישראל. בתוך כך נערכה, מוכרחים להזכיר גם את העובדה הזאת, בקבוצת כנרת, ההתכנסות של מפלגת אחדות העבודה ההיסטורית בהנהגת בן גוריון, בן צבי וכולו, שבה הוחלט להעביר את תפקידי השומר לוועד ההגנה. וזה למעשה הייתה ההקמה של ארגון ההגנה כפי שאנחנו מכירים אותו. כלומר, ההגנה המאורגנת הראשונה הייתה בירושלים, אבל התוצאה ההיסטורית בגלגול הייתה שאחדות העבודה של בן גוריון ובן צבי, שהיו שניהם ביטחוניסטים, בעצם קיבלה עליה להקים את ארגון ההגנה החשאי. וכך היה. וז'בוטינסקי המשיך בניסיונות להקים כוח צבאי לגלי שיהיה במסגרת הצבא הברית. מוכר. עד כדי כך הגיעו הדברים, שאחרי 1929, בעקבות ויכוחים שהיו בסניף ההגנה בירושלים, חל שם פילוג, והקימו את הגרעין שהקים בעצם את הארגון הצבאי הלאומי, את האצ"ל. מפקדו של הגוף החדש הזה, אדם ששמו היה אברהם תהומי, המכונה גדעון, בא אל ז'בוטינסקי לקראת הקונגרס ה-31, והציע לו לקבל אחריות על הדבר הזה, ואז הוא אמר לו, שום פנים ואופן לא,
אני נאבק פה למען לגליזציה של ההגנה, ואתה רוצה להקים ארגון עוד יותר חשאי. לא ארגון חשאי, אנחנו צריכים ארגון גלוי, צבא אנחנו צריכים. עברו שנים אחדות, ב-1935, ז'בוטינסקי, הנסיבות השתנו. לנוכח שינוי הנסיבות, הוא גם הקים את ההסתדרות הציונית החדשה, והוא הסכים אז לעמוד בראש, בעצם, להיות הסמכות המרכזית באצ"ל, האדם שממנה את המפקד הראשי של הארגון, ומאשר את פעולותיו. כי אז הוא הגיע למסקנה שאין כל סיכוי שיקימו מחדש את הגדוד העברי, והחיכוכים עם הממשלה, ממשלת המנדט, הולכים ותופסים את תאוצה, ואין מנוס מהקמת ארגונים חשאיים. וכך בעצם התאים את תפיסתו לשינויי הנסיבות. תפיסתו נשארה ביסודה שאנחנו צריכים צבא, לא רק פעולות הגנה, אלא צבא של ממש. וכאשר פרצה מלחמת העולם השנייה, הוא נסע לארצות הברית ופתח שם מאבק להקמת כוח צבאי יהודי שיפעל יחד עם בעלות הברית, ויהיה לו מטה כללי משלו, אבל הוא יפעל שכם אחד עם בעלות הברית. הוא ניסה בהתחלה להידבר עם צ'מברלין, ראש ממשלת בריטניה, לא יצא מזה כלום. מצ'רצ'יל קיבל סימנים ראשונים של נכונות, קצת יותר סימפטיים, אבל היה לו ברור שבלי לחץ מארצות הברית, כלום לא יצא. ולכן הוא נסע לשם, והתחיל לפעול יחד עם קולונל פטרסון, שהיה מפקד הגדוד העברי, וגם הוא התגייס לרעיון הזה של הקמת צבא יהודי עכשיו כשפרצה מלחמת העולם השנייה. אבל כמו שאומרים, אתם מבינים קצת יידיש, המנש טראכט ונגוט לכט. ובקיץ 1940, בעוד המרגעים האלה צוברים תאוצה, ז'בוטינסקי קיבל התקף לב והלך לעולמו בניו יורק. מאז תחילתו, כל ימי חייו בעצם, של המשורר והסופר והמחזאי והעיתונאי המכונן הזה, עברו עליו בצל ולאור הרעיון של הגנה עצמית יהודית וכוח צבאי יהודי. מהפוגרום שלא היה באודסה, דרך הפוגרום שהיה בקישינב, שהשפיע מאוד מאוד על תפיסותיו, ועד מותו ב-1940 בעיצומן של ההכנות להקמת הצבא היהודי. אלה תולדות חייו, בקיצור, בהקשר הזה, ואתם רואים איך התפיסה שלא צריך לסכן את המתיישבים לחינם אם אנחנו לא בטוחים שאפשר להתגונן. אבל אם אנחנו בטוחים שאפשר להתגונן, אז להתגונן. והוא מקים את תנועת ביתר, אתם יודעים, שנקראת על שם טרומפלדור, וכתב לה גם הימנון, שיר ביתר, שחותם במילים, למות או לכבוש את ההר. אם אפשר לכבוש את ההר, מותר גם להסתכן. אבל אם אי אפשר? תחשבו, למות או לכבוש את ההר. המטרה היא לכבוש את ההר, לא לעשות הפגנה. זהו. תודה.